אני עובד בקבוצת אביב כבר 3 שנים כראש צוות הידרולוגיה. תחום ההידרולוגיה התפתח עם השנים. הצורך לתשתיות איכותיות בישראל עלה, וכך גם העבודה שלי התרחבה. הפרויקטים שאנחנו עובדים עליהם מאוד מאתגרים ומגוונים. מתכנון מערכות ניקוז קלאסי ועד השתתפות בעבודות ומחקרים המשפיעים על משק המים ברמה הלאומית. אנחנו זוכים להיות חלק מצוותי תכנון מולטי דיסציפלינריים. כל יום אני נפגש באתגר חדש, בעיקר בימי החורף כשמתחדשים פרויקטים גדולים ומעניינים. תוך כדי תנועה אנחנו מפתחים את תחום ההידרולוגיה בישראל. אני גאה לקחת חלק בשיפור איכות החיים של התושבים. בחרתי לעבוד באביב לא רק בגלל האתגר המקצועי, יש לי עצמאות וגמישות בעבודה. אני כל הזמן מתפתח, מקצועית ואישית. והכי חשוב, אני זוכה לעבוד עם אנשים טובים ומקצועיים.